טוב, בכף שבט הרבי כותב שאדמו"ר הרש"ב כותב באחד מהמכתבים שלו על פי הנהגת אשרי, שזה שנוטלים ידיים לסעודה, אז הוא כותב שזה נוטל ידיים שלוש פעמים. בדרך כלל בשולחן ערוך כתוב שנטילת ידיים זה פעמיים מספיק. אדמו"ר הזקן, זאת אומרת, אדמו"ר הרש"ב, הוא חידש את העניין הזה של... אדמו"ר הזקן? לא, אדמו"ר הזקן בשולחן ערוך אפילו כותב פעמיים. המנהג הוא שאנחנו עושים שלוש פעמים, ואז זה יתקבל גם אצל אנשים אחרים, אבל זה מתחיל מאדמו"ר הרש"ב, מאיפה הוא לוקח את זה? עוד רגע נדבר על זה. וזה, אחרי שהוא שלוש לכל צד, אז הוא משפשף את הידיים ומברך, כמו שאנחנו כולנו מכירים. מאיפה האדמו"ר הזקן באמת לקח את זה? הוא לקח את זה מ... מה? האדמו"ר הרש"ב. מאיפה הוא לקח את זה? כשבהלכות של מליחה, כשאתה רוצה לשטוף את הדם, אז אתה שופך פעמיים. אבל בהלכה כתוב שלשפוך פעם שלישית גם כן. לא רק פעמיים, אלא לשפוך פעם שלישית. אז למה? כי פעם אחת... למה צריך פעמיים בכלל? תקטול פעם אחת וזהו. כי היא נשאר, התאומה עדיין נשארת. זאת אומרת שבעצם גם בפעם השנייה עדיין יכול להיות שיהיה טיפות שישארו, לכן אתה עושה פעם שלישית. זה ביום יום. בספר המצוות לומדים את המצווה הריש נון ג', שזה העזרה שהזהיר אותנו הקדוש ברוך הוא מלהונות את הגר. קודם למדנו להונות את זה בכל בן אדם. בגר יש לו אקסטרה, הוא בעצם אדם שעושה את זה עובר שני עבירות, אחת שהוא הונה יהודי, אחרי זה בגלל שהוא גר אז אתה עובר עוד מצווה. ולהזיקו במם כך ומכך, והוא אמרו לא תלחצנו, ולשון המחילתה לא תלחצנו בממון, מה זה לא תלחץ את הגר? בממון. ועובר משום לא תונו איש את רעהו, זאת אומרת יש לו שני עבירות, גם לא תונו את איש רעהו וגם לא תלחצנו, זה שני לאווים. הוא גם משום גר לא תונה, וכל הלוחצה עובר משום לא תלחצנו, עובר בשני המצוות נוספים. זה רק גרים או... לא, היום אנחנו עומדים על גרים, יש גם אני גם תונה תומר, זה לאו אחר. אנחנו מדברים עכשיו על... הבן אדם שעושה, לפעמים עושה בעבירה אחת, יש לו כמה לאווים. זה נושא מעניין, אבל אנחנו לא נתעכב עליו עכשיו. בתפילה, אז אחרי שאנחנו אמרנו שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם ועל ימים מסעדה ועל נרות יכוננה, אז אנחנו אומרים מי יעלה בהר השם ומי יקום במקום קודשו. זאת אומרת, למרות שיש יושבת נבל, יש הרבה אנשים. אבל מי יכול, כל העולם הוא בשביל להכניס אותו לקדושה, איפה המקום הקדוש? זה הר השם. מי יעלה בהר השם, שזה הר המוריה, ומי יקום במקום קודשו, זה כבר לא כל אחד, זה כבר צריך לבדוק לדרגה נוספת. נקי כפיים ובר לבב, אשר לא נשא לשווא נפשו, ולא נשבע למרמה. זה כבר, זאת אומרת, אתה כבר בודק את עצמך בקדושה נוספת, שאתה, זה כבר תלוי בך, אתה צריך לעשות את זה. תמשיך, אם ירצה השם, מחר.